אז פתחנו את החופשה המשפחתית שלנו ביד לקיסריה, יחד עם משפחת חי, חברים שלנו ממצפה אילן. למחרת בבוקר הלכנו לבריכה. עד כאן נשמע פסטורלי, נכון? וכאן העלילה רק מסתבכת. תחזיקו חזק. מי יודע כל כאב, מי רופא לי שבורי לב, יוצא אור וחושך, עושה שלום. אנחנו במלונית של עזר מציון. יונתי, תגיד שלום. איך אתה מרגיש? ביום השמיני לטיפול. מתכסה ברחמים, מוכן וסולח, מביט ויודע. גזרתי את השיער, חתכתי גם את הבאסו, ויאללה, בוא ננסה ליהנות מהמסע הזה. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושאי בשורה, מקום לא ישנו את מהותי. שים עכשיו לרעיון תחת לחץ. אתה מוכן לרעיון? כן. אוקיי. ספר לי איפה אנחנו נמצאים מהר. באורלנדו, ואנחנו בדיסני וורד, ואתמול היינו בעוד פארקים מקדימים. ועם אזלי, איך הגעת לפה? אני בגלל שאני חולה סרטן. רגע, ספר לי מי סיפר לך שאתה בא לטיול. אמא סיפרה לי שאני בא לטיול. ומה, איך הגבת? צרחתי. מה צרחת? צרחתי יש. לפני הטיול היית בלחץ, ספר לי מה קרה שם מההתחלה. בהתחלה הייתי באמצע טיפול, ויש סיכוי שלא הייתי יוצא בגלל שהטיפול הזה עושה פצעים. ומה בסוף היה? סוף בת? כן על מכבי! את שיש לי להגיד, אני יועץ לה, אפילו בירח ישמעו. מי שיגיד לא כך, אותו לא אשכח, יבוא היום הוכיח צדקתי. זכות אנשים טובים, יום הולדת. כן, אני את והאל שלצידי, עוד ננצח, כן כן, לא בגלל הכוח, רק בגלל הנושבת בגבי, רק בגלל. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קרב חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה רק שנבחין בו
וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא ייפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא. היום אני עומד כאן חזק ושמח, זוכר כמוך בחיים, וגאה להיות חתולה שלך. ביום העצמאות האחרון סיימתי את פרוטוקול הטיפולים והנחתי את הדגל בטקס המאוחר, וזה היה רגע של סגירת חיים. תודה רבה לכם משפחה יקרה וחברים, על העטיפה לאורך כל המסע. החיבוק שלכם עזר לי מאוד. אוהב אתכם ומאהב.